חברים, תכירו את נחמה, הקמע החדש שלנו. למה קמע חדש? מה עם התרנגול? איך ניקח אליפות בלעדיו? חבר'ה, ממה אתם מפחדים? תחשבו אירופה, שם יש נמרים, עריות, קרישים. חוץ מזה, איך פלא אמר לי פעם? ג'וסטמנטי קוונדו טודו קורי בנג, אסטנה אורה די סובסיטיו. ברור? מירי. ובכן, אין סיבה לפחד משינויים. פשוט עזבו את סוכן הביטוח, עברו לביטוח 9 מיליון, ותוכלו לחסוך מאות שקלים ברשת ביטוח מקיף לרכב. הכי טוב, הכי פשוט. 9 מיליון.